תודה רבה קודם כל על ההזמנה. זה ממש מרגש ועוד לשמוע את שתי הדוברות הקודמות שבאמת מדברות על כל הצד הרוחני ואיך אפשר לחבר את זה למדע. אז בהכשרה שלי אני מדענית, אני דוקטור לביולוגיה מולקולרית ולאפיגנטיקה, והרבה מאוד שנים עבדתי במעבדות, הייתי ככה הארדקור מדע וקצת התרחקתי מהרוחניות. אבל באיזשהו שלב הבנתי שאנחנו לא יכולים רק לעבוד מתוך הגנטיקה ומתוך הגוף, וחיפשתי דרכים נוספות והבנתי שהריפוי יכול להתחיל לא מתרופה או מאיזשהו מכשיר, אלא ממש בתוך הגוף שלנו, וצריך לערב את התודעה והרגש והחוויה, כי ראיתי שהרבה פעמים זוגות שלא נכנסים להיריון, ב-50% מהמקרים הסיבה היא לא ידועה, אבל ברגע שאנחנו עושים איזשהו טיפול רגשי, איזשהו טיפול נפשי, שאנחנו מסתכלים על מה קורה בשרשרת הדורות, אנחנו בהחלט יכולים למצוא לזה פתרון. אז האם אנחנו יכולים להשפיע על הבריאות שלנו מתוכנו, האם יש לנו פוטנציאל ריפוי עצמי? אז בהחלט התשובה היא מדעית היא כן. אני רוצה להזכיר מה זה גנטיקה ואפיגנטיקה. אז גנטיקה היא בעצם תורת הגנים שלנו. כל אחד מאיתנו נולד עם ספר הוראות שנקרא בעצם, הוא נקרא הקוד הגנטי, והוא נמצא בכל תא ותא בגוף שלנו. הוא נמצא אצל כל האנושות, אצל כל אדם על פני כדור הארץ. הוא משותף לכל היצורים החיים על פני כדור הארץ, והמקור שלו בעצם הוא כוכבים. אנחנו בעצם אבק כוכבים. ואפיגנטיקה זה מה שנמצא מעל הקוד הגנטי שלנו, שהקוד הגנטי ברוב המקרים לא משתנה, אבל האפיגנטיקה היא כמו אם אין מתגים שאפשר להוריד או להוסיף על הקוד הגנטי שלנו, וזה לא משנה את התורשה שלנו, אבל זה בעצם, אם תדמיינו שהגנים שלנו, הקוד הגנטי שלנו הוא פסנתר, אז בעצם מה שקורה בחיים שלנו זה תלוי מי מנגן על הפסנתר הזה. כלומר, התודעה שלנו מושפעת מהסביבה הרגשית, מהלחצים שאנחנו נמצאים בהם, בשמחה שלנו, בתזונה שלנו, במערכות היחסים שלנו, בעצם בהוויה שלנו, איך אנחנו מסתובבים בעולם, וכל זה משפיע על ביטוי הגנים שלנו. אז אולי אנחנו לא יכולים לשנות את המוזיקה שירשנו מהבית, אבל אנחנו בהחלט יכולים לשנות את האופן שבו אנחנו מנגנים את המוזיקה הזאת. אז דוגמה מצוינת זה הטלומרים שלנו, זו רק דוגמה אחת לאפיגנטיקה. מי שהייתה לפניי לפני כמה הרצאות, דוקטור ליאת אדרי דיברה הרבה מאוד על הטלומרים, אז אני לא ארחיב יותר מזה, אבל אני רוצה לספר לכם שבקצוות של כל הכרומוזום שלנו, ה-DNA שלנו שארוז בכרומוזומים, בקצוות יש מקטעים שנקראים טלומרים, שהם בעצם השעון של התא, והם כמו, אם תדמיינו, שרוכים של נעליים, בכל קצה של שרוך נעליים יש פלסטיק כזה ששומר עליו, זה בעצם הטלומרים שלנו. ואת הטלומרים האלה אנחנו יכולים להשפיע עליהם, ומצאו דוקטור אליזבת בלאקברן, שאתם רואים את הספר שלה שהיא הוציאה פה יחד עם דוקטור איריס אפל, הם מצאו שבעזרת מדיטציה אפשר לשנות את אורך הטלומרים, אפשר לשלוט על האורך שלהם. ומה שהיא עשתה, דוקטור אליזבת אפל ובלאקברן, מה שהם עשו, הם בדקו וראו שאנשים שנמצאים בהוויה שהיא לא בסטרס, זאת אומרת, הם חיים בתודעה למרות הנסיבות מסביב, בתודעה שהיא תודעה שמחה, התאים שלהם מבחינה ביולוגית נשארים הרבה יותר צעירים. ואני פיתחתי את זה לתוך מודל שנקרא מודל האטנסגריטי, שמדבר גם על גמישות וגם על קשיחות. אתם יכולים לראות פה בתמונה, מי שזוכר, היו משחקים כאלה שאפשר היה ללחוץ עליהם, והם היו מתקבצים ועולים חזרה, וזה בעצם מודל האטנסגריטי, ללמד אותנו איך להיות במחשבה שהיא גמישה, אבל הגוף יכול להיות קשיח. כמו שלגוף שלנו יש שרירים ועצמות, ואנחנו יכולים להתקפל וגם להיפתח מחדש, אותו דבר בהוויה שלנו בתודעה שלנו. הידיעה שלנו, מה שאנחנו למדנו בדרך, היא אולי הקשיחות, אבל יש לנו מחשבה והתנהגות שיכולים להיות בהחלט גמישים. וזה מחזיר אותי למה שאמרו שתי הדוברות הקודמות על התודעה ועל תת התודעה. אז ה-DNA שלנו מורכב בעצם בצורה מאוד דומה, 95% מה-DNA שלנו לא מקודד, זאת אומרת זה כל התת מודע שלנו, ורק 5% מה-DNA שלנו מקודד, זאת אומרת המודע.
אז גם הביולוגיה שלנו והפיזיולוגיה שלנו מדברת על אותם דברים שאנחנו מדברים מבחינה רוחנית. והדרך שבה אני עושה את זה, ואני חושבת שהיא דרך מאוד נחמדה, היא דרך משחקים כתהליכי ריפוי, כי המשחק מחזיר אותנו למקום שבו הכל אפשרי, שהוא עוקף את המוח ההגיוני, הוא מאפשר לנו לשחק כמו ילדים, ודרך ייצוגים פשוטים בתוך המשחק, כי אני משלבים בזה גם קונסטלציה, אפשר לזהות דפוסים, לשמוע את הילד הפנימי, ולאפשר שינוי תודעתי, וזה גם מחזיר אותי לאחת הדוברות הקודמות שאמרה שאנחנו זוכרים דימויים ומילים, וזה בדיוק מה שקורה בקונסטלציה, בדרך המשחק הזה של הדרך החכמה. אז תודה רבה על האפשרות באמת לדבר על הדברים המעניינים האלה. וואו, תודה רבה. איזה דברים מעניינים מרתקים. יש לי כבר רשם.